אנחנו לומדים היום, בעצם בעזרת השם אנחנו נסיים היום את המאמר, מספר המאמרים מלוקת חלק ה', מאמר שדיבור המתחיל, על כן קראו לימים האלו פורים, על שם הפור, התחלנו אותו בשבוע שעבר. זה מאמר מיוחד, אולי רואה, אתה שומע, תעבור לצד של הבנים, אז שעוד מעט יבואו בנות, תהיה להם איפה לשבת. אולי ככה, עד שיתארגנו על השיעור, אנחנו נעשה חזרה קצרה על מה שלמדנו בשבוע שעבר, בשביל שנוכל להיכנס לעניינים. אתה מכיר את המצב של שקט בטלפון? אני שם, אני רוצה לעשות את זה גם אליי. אשריך. קיצור, אז אנחנו נעשה חזרה קצרה על מה שלמדנו בשבוע שעבר, שנוכל לרוץ קצת קדימה. זה מאמר מאוד עמוק ומאוד מאוד ככה, הוא מאוד דק בהבנה שלו, מקווה שנצליח להעביר אותו בעזרת השם. רק נזכיר לפני כן את הסיפור המיוחד. המאמר הזה זה מאמר שני שנאמר באותה התוועדות פורים תשי"ג, אחד הסיפורים המיוחדים שהיו בחב"ד. מאמר שבעצם הרבי אף פעם לא היה אומר שני מאמרים ברצף, ובעצם בליל פורים הרבי אמר, סיפר פתאום באמצע התוועדות סיפור מיוחד מאוד. סיפר לכם אותו בשבוע שעבר, והרבי החזיק את הידיים שלו בצורה של משולש, דבר מאוד מוזר היה. בסיפור הזה הוא סיפר על איזשהו חסיד, וזה לא חושב עכשיו כל ההתגלגלות, שבסופו של דבר היה שם קריאות עידוד, שנאמר בהם המילה הורה הורה, כמו הורי באנגלית, אז ברוסית זה היה הורה הורה, והשאגות האלה נדמו לאותו חסיד, כאילו הוא מדבר על בן אדם ספציפי, שעל אותו אחד מהנבחרים, זה היה שם איזו מהפכה, זה היה בקלפי. בקיצור, הוא חושב שאחד הנציגים נקרא הורה, הוא בן אדם רע, הורה, הורה, הוא תרגם לעצמו את זה בראש, כמו הורה, הורה, וכל החסידים ביחד עם הרבי ב-770 של 1953 תשי"ג, פורים, הרבי מחזיק את הידיים שלו בצורת משולש, יש תמונה של הרגע הזה, תמונה מיוחדת של הרגע הזה, מצולם, וכל החסידים צועקים רבי הורה, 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 ומיד אחרי פורים, או אני לא יודע אם זה, אני חושב שהעלימו את הפטירה של סטלין, אבל יום או יומיים אחרי זה, קישרו החסידים, קישרו את הזמן שבו הרבי דיבר על אותו צורר יהודים, אכזר, המנהיג של רוסיה, של אז, של הקומוניסטים, סטלין, יימח שמו ושם זכרו. אז הם קישרו את זה, החסידים קישרו את זה לרגע שבו הוא נפטר. שנפטר, הוא מת, וזה בעצם זה בעצם הסיפור. ומיד אחרי הסיפור שהרבי אמר, שמה הוא התחיל את המאמר הזה. אז אנחנו יכולים להבין שעם המאמר הזה, אפשר להפך, כן, את הצוררים הכי גדולים, להרוג את הצוררים הכי גדולים לעם ישראל. המאמר הזה יש בו כוח מיוחד מאוד, להפוך את הגורל של עם ישראל. יש את זה מוקלט ביוטיוב אחר קצת. זה בלייב. אז מה? זה גם בלייב. יש גם שמה. טוב. איך שאתה רוצה, לא כל כך אכפת לי. תשמע, אז אנחנו נעשה חזרה קצרה על מה שכתוב פה. אז התחלנו את השאלה במאמר בהתחלה. רבי שואל איך יכול להיות שקוראים לפורים על שם הפור. כאילו, זה סך הכל פור זה סימן לא טוב. הוא שואל איך יכול להיות שנקרא, החג הזה נקרא על דבר לא טוב. כן, תקרא לו על שם ההצלה, תקרא לו על שם ההצלחה, על הניצחון, על לא יודע מה, על המהפך, אבל תקרא לו על שם הסכין שרצו לרצוח אותו בך. כאילו, איך אני קורא לה, בא, כן, סתם כמשל אני אומר, בא מישהו, אני יודע מה, להקות אותי, לא יודע, להתקור אותי בסכין, אז אני קורא לזה חג הסכין. זה חג ההצלה, חג המהפך, לא יודע מה, תקרא לזה מיליון דברים אחרים, אבל בוא, בצד הזה.
אז הוא אומר איך אתה, למה זה נקרא על שם פורים? והוא מנסה להביא פה איזשהו ביאור, על העניין הזה שזה אולי קשור בזה שהמן חשב שזה החודש שבו הסתלק משה ים של ישראל, משה רבנו, הוא לא ידע שנולד גם באדר, ועל הדבר הזה בעצם, זה בעצם עיקר העניין, והרבי שולל את האפשרות הזאת, הוא מסביר שבעצם הנקודה פה, לא סתם קראו לחג הזה חג פורים, זה על שם הפור, יש בפור עצמו, בעניין, בפור עצמו יש עניין מיוחד, לא סתם זה נקרא ככה, אלא זה עניין מהותי, מהות, עניין, מהות הסיפור של הפור, על שם הדבר הזה נקרא פורים. אחר כך הרבי מסביר באות השנייה, הוא מסביר ש... זאת אומרת, נשארנו עדיין עם השאלה, ואנחנו באות השנייה, הרבי מסביר עוד יותר, הוא מחמיר את העניין הזה, הוא אומר שיום כיפור נקרא פורים, כן? ככה האדמו"ר הזקן מביא בתורה האור, הוא מסביר שיום כיפורים נקרא כפורים, זאת אומרת, הוא במדרגה נעלית מאוד, כולנו מכירים את יום כיפור כאחד החגים הכי חשובים שיש לעם ישראל, יום קדוש, מתענים בו, ועיצומו של יום מכפר, וכל מה שאנחנו מכירים על יום כיפור, ובכל זאת כתוב עליו שהוא כפורים, זאת אומרת, היום הזה הוא רק כפורים, הוא אפילו לא מגיע למדרגה של פורים, הוא נעלה מאוד, אבל הוא כפורים, הרבי מסביר את השייכות של שני הימים האלה, של פורים וכיפורים, הוא מסביר את השייכות שלהם, הוא מזכיר פה שני דברים, אחד שבשניהם יש את העניין שבשניהם היה את העניין של הגורל, גם בפורים, אנחנו מדברים על פורים, זה פור, כן? פור, פור בפרסית זה גורל, אנחנו מכירים, זה בדיוק השאלה של המאמר שלנו על הגורל שהפיל המן הרשע, ורואים שגם ביום כיפור עצמו השתמשו בעניין הזה של גורל, על מה הטילו גורל? על הסעיר שהלך לכפר, על עם ישראל וסעיר אחד שהלך לעזאזל, זרקו אותו מהערים שם על כיוון מדבר יהודה, ומשום מה, לא דבר ברור כל כך, אבל משום מה השתמשו בגורל דווקא. למה הם צריכים גורל? אני לא יודע עוד. יכולו לבחור פשוט, תיקח את הסעיר הזה ולא את הסעיר הזה. תיקח את זה, לא תיקח את זה, מה זה משנה? אבל דווקא החליטו להשתמש בדבר שנקרא גורל. חוץ מזה, הרבי אומר שיש עוד קשר בין פורים ליום כיפור, זה שבשניהם יש מה שנקרא מעל, למעלה מסדר של שירות, הוא לא אומר פה עדיין סדר של שירות, הוא אומר פה מעל שם הוויה. ביום כיפור כתוב, לפני הוויה תתארו. לפני הוויה תתארו, הכוונה שלפני, לפנים משם הוויה, תגיע התארה שלכם. שלום עליכם. תשבו פה, זה יהיה נחמד. אז הוא אומר שעוד קשר בין יום כיפור לפורים, זה אחד, זה שביום כיפור כתוב לפני הוויה תתארו, שזה בחינה של לפני שם הוויה, מעל שם הוויה, בפורים עצמו רואים גם כן שיש את הבחינה הזאת, איך רואים אותה? שבכל המגילה עצמה לא מופיע שם הוויה אפילו פעם אחת. הסיבה שאומרים, כן, אפשר לראות את זה כסיבה, כן, אפשר לדרוש את זה בכל מיני צורות, אבל בפנימיות העניינים אנחנו יודעים שהסיבה היא שכאילו, זה מדרגה, המגילה היא במדרגה כל כך גבוהה, שאי אפשר אפילו לכתוב בה את שם הוויה. אז כאילו, כל המגילה, הסיפור שלה זה מעל שם הוויה. מדרגה שמעל שם הוויה. וזה עוד עניין שקשור בשני העניינים, פורים כפורים. אז אנחנו מוצאים את הדומה שביניהם בינתיים, עוד לא הבנו מה ההבדל, כי בסופו של דבר כן אמרנו כבר בעוד בית, שיום כיפור הוא רק כפורים, שפורים הוא במדרגה יותר נעלית מאשר יום כיפור. זה חידוש עצום של, של החסידות, הסיפור. טוב. וביור השייכות, אנחנו ממשיכים טיפת העוד בית, אנחנו עושים חזרה על מה שעשינו שבוע שעבר, ואנחנו נמשיך בעזרת השם היום עד סוף המאמר. ביור השייכות לשני עניינים, עמוד קוף צדיק. אם אתם רוצים להסתכל בפנים, מי שרוצה יהיה יותר נוח, בעמוד קוף צדיק, ביור השייכות לשני עניינים בהשוואה, זה יום הכיפורים ופורים.
אני רוצה פשוט כאילו רק לתמצת את זה, לא לקרוא את כל המילים בפנים, אז באמת הרבי מסביר פה שהעניין הוא שגורל, טוב נקרא בפנים ונריץ את זה קצת, נסביר את זה, ביור השייכות לשני עניינים בהשוואה, עד יום הכיפורים ופורים, שבשניהם הוא עניין הגורל וששניהם הם למעלה משם הוויה, כמו שהזכרנו לפני רגע, יובן בהקדים לעניין הגורל הוא למעלה מהשכל. מה זה גורל למעלה מהשכל? כל פעם שהשכל שלך נתקע, ואתה לא יודע איך להכריע, אז אתה מביא את הבחינה של גורל. כן? יש לי עכשיו שני דברים שהם זהים לגמרי, אין לי שום יכולת שכלית להכריע ביניהם. זה וזה שווים, שווים בגודל, היו מביאים שני סעירים. ביום כיפורים היו מביאים שני סעירים שהם שווים בגודלם, שווים במראיהם, שווים בדמיהם, כן? כמה הם שווים כמו כן בכסף, הם היו שווים בכל בחינה אפשרית שסובב אותם, הם היו שווים לגמרי. אז כשאני לא יודע להכריע בשכל, אני מביא את הגורל, יותר נוח לי להביא את הגורל שיכריע ביניהם, כאילו זה מעל, זה מדרגה שהיא מעל השכל, כל פעם שאני רוצה, השכל לא מגיע לזה, לא מצליח להבין, לא נתפס בזה, אז אני מביא מדרגה שהיא מעל, זה מדרגת הגורל, כן? הוא מסביר פה, כאשר אחד מהם הוא טוב יותר, אין מקום לגורל, כן, אם היה לי פה עכשיו העדפות, כל סוג של העדפה שהיא, כל דבר אחר, זה מכריח אותי כבר, זה יכול להיות הכרחה גדולה, אתם יודעים שהעדפה יכול להיות הכרחה מאוד גדולה, יש לכם דוגמה עכשיו, אני יודע מה, בין אדם שהוא רעב, לא יודע מה, לא אחת שלושה ימים, ואתה מציל לו שולחן מלא כל טוב, או לא יודע מה, או גחלים, כן? זה הכרחות, לא, אין לו בכלל בחירה חופשית פה, הוא כאילו, הוא לא העדפה אחת גדולה. ולעומת דברים יותר ויותר דקים, אתה יכול להגיע דקות, דקות, דקות שבדקות, אבל עדיין, כל עוד יש בזה איזשהו שוני ביניהם, אז יש פה איזשהו הכרח, יש פה איזשהו סוג של, כן, הוא יכול להכריע את זה בשכל שלו, יש לו טעם לכאן או טעם לכאן, סברה כזאת, סברה אחרת, זה לא כמו, לא צריך להכניס פה את הגורל לסיפור הזה. אבל כשזה מעל, כן, כיוון שמצד השכל אי אפשר להכריע באיזה מהם לבחור, סומכים אז על הגורל שלמעלה מהשכל. הגורל מגיע מעל השכל. וככה גם הוא מסביר שגם בעליונים, אנחנו מדברים פה עכשיו על המשל של, של גורל ושכל אצלנו, אבל בעליונים זה מדרגה שהיא מעל סדר השתלשלות, גורל היא מדרגה מעל סדר השתלשלות. בתוך סדר השתלשלות, אז הגורל, כן, זאת אומרת, אז יש לך, יש לך פה העדפות, בחירות, מדרגות, זה מעל זה, זה עושה ככה, זה עושה שכר ועונש, כל מיני עניינים כאלה שתופסים פה, תופסים פה משמעות במציאות שלנו, לעומת זה מחוץ לסדר השתלשלות, אחרי זה כבר עולם אחר לגמרי, סיפור אחר לגמרי. אז כך הוא מסביר ששכל, כן, ואני מדלק קצת קדימה, וגורל שהוא למעלה מחוכמה הוא גם למעלה משתלשלות, ועל פי זה השוואה דפורים ויום הכיפורים, שבשניהם הוא עניין הגורל, הוא גילוי אור אינסוף של למעלה משתלשלות. זה הסיפור של אות ב' בעצם בכללותה. גם מצד זה שמפעים את הגורל, גם מזה שזה לפני הוויית איתרו, וגם מזה ששם השם לא נכתב במגילה, כי כל מה שרוצים להראות לך פה, ש... העניין של הגורל הוא גילוי של אור אינסוף, שהוא מחוץ לסדר השתלשלות. מדרגה שהיא לא תופסת פה, כן? תכף, ניכנס יותר בשביל. נכון. כי כמו שהקדוש ברוך הוא התחיל להשפיע לעולם הזה, נגיד ככה, התחיל להשפיע לעולם הזה, יצר פה איזשהו סדר מסוים. זה נקרא סדר השתלשלות. אפילו במילה השתלשלות, יש בזה איזשהו סוג של הבנה. כאילו מה זה שלשלת? זה חוליה שממנה נמשכת עוד חוליה, מחוברת לחוליה שקודם ומחוברת לחוליה שאחר כך ועוד אחת ועוד אחת, כל דבר נגזר ממשהו, כל דבר קורה על ידי משהו, כל דבר מופעל על ידי משהו, זה ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בתוך עולם הזה. נכון. וזה הקשר לשני העניינים בהשוואה עד יום הכיפורים ופורים שבשניהם הוא עניין הגורל ושניהם למעלה מהוויה, כי הוויה הוא השתלשלות, יוד, חוכמה, ה' בינה וכו' וכו', שיום הכיפורים הוא למעלה מהוויה, הוא שהגילוי דיום הכיפורים והפורים הם למעלה משלשלות עניין הגורל. זה למדנו עד עכשיו, באות ב', ומה שסיכם לנו פה בעצם, שבעצם כל ההנהגה של פורים ויום הכיפורים, הם שניהם, וזה קשור גם לגורל, מהבחינה הזאת, הם שניהם מעל עניין של סדר שלשלות, ונכניס פה עוד מעט את הראש שלנו יותר לעומק, קצת תראה. והנה ידוע, הוא באות ג', אנחנו פשוט עושים חזרה קצת מהירה על מה שלמדנו בשבוע שעבר, בעזרת השם נגיע לסוף של זה היום. והנה ידוע במעלת הגורל שהוא למעלה לא רק מהשכל, אלא גם מהרצון של למעלה מהשכל, שהרי כשאדם מטיל גורל ומחליט כמו שיפול הגורל, כן יהיה רצונו. נסכם את האות ג' לרגע אחד, נגיד אותה בקצרה.
אם הסברנו עכשיו שהגורל הוא מעל סדר של השילות, הוא מעל החוכמה, הוא מעל השכל, כן? ככה, החוכמה היא התחלת סדר של השילות, משם זה מתחיל, משם זה נשפע למטה, מחוכמה זה יורד למטה, כן? אז עד עכשיו דיברנו על זה שזה מעל השכל, עכשיו הוא יגיד עוד דבר, הוא יגיד שזה גם מעל הרצון. הרצון זה כוח שהוא יותר, זה כתר, זה כבר מדרגה שהיא מעל, מעל, כן, אם, איך רואים את זה? הוא מביא פה דוגמה שהרצון מכריח את השכל, כן? הרצון הוא מכריח את השכל, זה מה שהוא מסביר פה. ועכשיו, סליחה, הוא מסביר פה משהו אחר, סליחה. בדיוק. לא, שהגורל מכריח את הרצון. הגורל מכריח את הרצון, ככה זה הולך. שעד עכשיו ראינו שהגורל הוא מעל השכל, אבל הוא אומר יותר מזה. שגם גורל מכריח את הרצון, הוא גם מעל הרצון. זה לא רק שהוא מעל השכל, מעל סדר של שלות, גם בתוך זה, מעל סדר של שלות, שיש שם את הבחינה של רצון, אז הגורל הוא גם מעל הרצון. איך יודעים את זה? הגורל זה גזרה. אה? הגורל זה גזרה בעצם. עד כאן ככה הוא מכירים, גורל מהחיים שאנחנו מכירים, שזה ככה זה. אין מה לעשות. אז מה שקרה בפרוזיקה? רגע, שנייה. תרץ כבר לעוד... רגע, שנייה. אז הסיפור הוא בעצם שרואים שכמו שהגורל נופל, לפעמים שאנשים עושים גורל, אז הרצון שלך נהיה כזה. כן? אני עכשיו, יש לי, לא יודע מה, אני רוצה לחלק חלקות עכשיו לכל הילדים שלי, אני אומר, בוא נעשה הגרלה, מה שיוצא, אני מרוצה החלקה הזאת, הרצון שלך, הרצון שלך, אני פשוט מדבר מהחיים שלי, יש לי הרבה חלקות, ואני מחלק לכל הילדים. אז הרצון שלך פתאום, אתה מבין, הגורל מכריח את הרצון, משפיע גם על הרצון שלך. וכן, אז עכשיו, כמו שאמרתם קודם, שגורל זה כאילו מין כן, זה מין הכרחה כזאת, זה, אז זה משפיע גם על הרצון של הבן אדם. הגורל הוא מכריח את הרצון של הבן אדם. זה מה שהוא אומר פה. אז ראינו שהגורל הוא מעל שכל, מעל התחלת סדר של שילות, זה כבר הבנו. עכשיו הוא מסביר שהוא גם כן מעל הרצון. עכשיו הוא יגיד עוד יותר מזה, בעוד ד', ועוד פי זה יש לבאר, זה שני הפרדים, ופורים, שהדימיון הכיפורים יהיו בכיפורים, אפילו הגורל כמו פורים רק שנייה, אז זהו הקשר לשני הפירושים. אז עכשיו אני מדבר על משהו חדש, שבעצם, מה אומר בעצם, אם זה משפיע על הרצון, זאת אומרת שהוא נמצא במדרגה שמעל הרצון, שהגורל עצמו נמצא במדרגה מעל הרצון, איך קוראים למדרגה שמעל הרצון? קוראים לבעל הרצון. זה מדרגה שקוראים לבעל הרצון. הוא שולט, כן? בעל הרצון זה מה ששולט, על הרצון, כן? אז בעצם הגורל הוא נמצא, גורל זה המדרגה הזאת שנקראת בעל הרצון. גורל? זאת אומרת, הגורל זה בעל הרצון, זה היינו בעצם. ככה אני מבין מפה. אבל הגורל, אתה יכול גם להגיד שזו בעצם גזרה, זה הגזרה, זה גזרתו התברך. זה... כי אתה לא יכול להגיד גורל כאילו סתם. אבל אני חושב על דברים של הבחירה שלנו. רגע, עוד לא דיברנו את המילה הבחירה, לא שמענו פה עד עכשיו. ואת המילה גזירה גם לא שמענו עוד עכשיו. אבל תכף אנחנו נראה. Okay. אתם שניכם צודקים, עכשיו... אבל אנחנו הולכים פה, מקלפים טיפה טיפה. השאל, איך נגדיר את המילה? איך אנחנו קודם כל, אז עכשיו, בגדול הגורל זה התייחסות למשהו שהוא שווה לחלוטין. אין לך שום, כן? זה מדרגה שהטוב והרע שווים בפניו. טוב ורע שווים בפניו. אחד. למעלה למטה, זה לא אמרתי לך, זה שוויון מוחלט. זאת אומרת, אם אתה עכשיו, מה זה מפיל גורל? יש לי עכשיו, ולא יודע, שני דברים שווים, או מפיל גורל, אוקיי? שתי אפשרויות יש לי, כאן או כאן, מה שיוצא, זה מכריח אותי. זה הסיפור בזה, זה מכריח אותי. אז אנחנו מדברים פה בעולם שלנו, זה השתלשלות ממשהו הרבה יותר גבוה. הגורל, באמת התייחס למשהו שה... לא המוחין שלך יכול להכריע, ואפילו לא הרצון שלך, אלא הוא מכריח את הרצון, הוא מכריח את כל המהלך שלך למטה. בקיצורו של עניין, אתם כבר דוחפים קדימה להודות, אבל אני אגיד לכם את הרעיון. הרעיון שלמדנו עד עכשיו זה שהמן הרשע, הוא היה פיקח. הוא היה פיקח. היה רשע כמובן, אבל פיקח. ומה שהוא עשה, הוא ידע שבתוך סדר השתלשלות, בתוך העולם הזה, אז
הוא מפסיד, המשחק שלו זה משחק, כאילו, הוא לא יכול לנצח. למה? כי יש פה תפיסת מקום של עם ישראל מול הקדוש ברוך הוא. עם ישראל, הוא כותב שעם ישראל רשעים שבהם מלאים מצוות כרימון. זאת אומרת, מה אני יכול לעשות מול דבר כזה, אתה מבין? יש להם פה מערכת יחסים שלמה, הם עושים, שכר, עונש, עניינים, זה לא יכול עליהם. אז הוא כיוון כל הזמן להביא את זה, להביא את זה למקום שנקרא גורל. הוא רצה למשוך, להמשיך מלמעלה, השפעה מצד הגורל. מה קורה בגורל? גורל יש מדרגה שהיא למעלה זה. כן, כתוב שסב שונא ליעקב, סב הרשע, אבל לא כתוב עוד, כתוב, והנביא כתוב, כי אח אסב ליעקב, יש מדרגה כזאת שהיא נעלית יותר כחשיכה כאורה, אתה לא תופס שום מקום. כאילו, אתה מבין, זה כמו, אתה מבין, בתוך הכיתה יש חוקים, בתוך הכיתה יש חוקים, זה מלך הכיתה, זה מלכת הכיתה, הוא עושה ככה, זה ככה, הפסקה, הוא כן? אבל אתה בן 30 עכשיו, מסתכל על הבית ספר הזה, זה מצחיק אותך. לא תופס בכלל מקום, העריבים של הילדים, הוא נתן לו בטושים, הוא לא נתן לו בטושים, הוא לחץ לו. היה אסור ללחוץ בטושים. ככה ועדתי לחץ. כי ככה ועדתי לחץ עם השני המוק שלי. היום כבר, לא יודע. בקיצור, יש חוקיות כזאת, היא בתוכו, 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 אז אמן אמר, בוא נלך למקום שאין. אין, החוקיות לא תופסת שם, אתה מבין? אתה מסתכל לפעמים, אתה מבין? כמו להסתכל על חוקים של איזה משהו כזה מאוד מצומצם ומוגדר, כן? בצבא, המפקד אמר, ככה בטירונות, זה מצחיק אותך אם שמסתכל על זה. אתה צריך לשירותים, צריך לבקש רשות מהמפקד. בוא נצא החוצה, בוא נצא מהבסיס, כן? בוא נלך מכות מחוץ לבסיס. עכשיו יש לך דרגות, יש לך סדר. אבל אתה רוצה להתעסק עם מישהו, בוא נלך החוצה, בוא נראה. מחוץ לרגע. כן, מחוץ לרגע, בדיוק. אז מה המן הרשע? הוא כיוון לקחת אותה משם למקום שהנהגה לא תופסת שם מקום. לשם הוא כיוון, למשוך ממדרגה שנקראת גורל, והוא לא טעה. כי יש כזה מקום. וזה היה כביכול דבר מסוכן, כן? שהמצוות לא יעזור בעצם. בדיוק ככה. נכון. הנה, סתכלו את האות הייתה. אבל בעצם מזה, זאת אומרת, הוא רצה לגעת במקום שאין את ההנהגה הזו, הייתה ההנהגה הרגילה מעל הטבע, זאת אומרת, גם הישוע הגיע למשרד מעל הטבע. קודם כל, יכול להיות שאתה צודק, אני לא בטוח, תכף אני נראה, אבל מה שכן הוא עשה, לפחות 50-50 היה יוצא מזה, אתה מבין? הוא חשב, הוא המלאק, המלאק, אני מוכן להתאבד עליך. אני מוכן להתאבד, בוא נעשה, לזרוק, אני את כל הקופה, אני רוצה לנצח אותם. אז תראו את האותי, נקצר אותה. צריך להבין די לפי הנעל שעל ידי הפור הוא הגורל, הוא המשכת אור אינסוף בעל הרצון, כן? אתם רואים? אור אינסוף בעל הרצון, זה הפך להיות הגורל כבר. שידיו, על ידי זה נתחפרו כל העניינים הבלתי רצויים. מה הייתה סברתו של המן הרשע שכתרג על היהודים? להפיל פור הוא הגורל. גם צריך להבין, כן, למה קראו לימים האלה פור על, פורים על שם הפור? כבר שאלנו קודם, הרי זה עניין בלתי רצוי. מה אתה קורא לחג הזה על דבר בלתי רצוי, אתה מבין? באו לרצוח אותך עם אבן, ואתה עם סכין, ואתה קורא לחג הזה חג הסכין. תקרא, זה חג ההצלה, חג ה... לא יודע מה. דווקא היהדות מביאה מתוך המקום שאתה... לא יודע, אפשר למצוא הרבה תירוצים, אבל הוא שואל שאלה, למה קוראים לזה פורים? שלום הרבנית. בנקודת הבירור הזה שמצד הדרגה די השתלשלות, כיוון שבדרגה זו מעשה תחתונים תופס מקום, כן, מה שהסברנו עכשיו, מעשה תחתונים תופס מקום, עיקר ההשפעה היא לישראל. זאת אומרת, אם אתה הולך לפי סדר השתלשלות, אז עיקר ההשפעה היא לישראל. לא. בסדר, ואת מפריעה עכשיו. כיוון שבדרגה זו, מעשה התחתונים תופס מקום, עיקר ההשפעה היא לישראל, לפי שישראל הם מקיימים תורה ומצוות, ואפילו אלו שהם הפך הצדיקים, מלאים מצוות כרימון. איתנו? מחפש עמוד. עמוד קוף צדיק ב', לפי הקצב. כמו שכתוב, השקיף הממון קודשך מן השמיים, ברך את עמך את ישראל, שמצד בחילת שמיים, פה הוא מסביר פה את כל הפרטים, אנחנו נדלג הלאה. אז הוא אומר, איך שייך שהמן הרשע ינצח חס ושלום את ישראל, שגם כך וכך הוא לא ידע, ונסיים בשורה האחרונה, והוא אמר, והכל שווים שם, זאת אומרת, הוא לקח למדרגה כזאת שכחשיכה כאורה, לכן חשב שמצד דרגת הגורל, שלמעלה משלשלות יש מקום שהוא ינצח חס ושלום את ישראל. כך הוא חשב בכל אופן. הוא לא ידע שהמשחק פה מחור, זה הבעיה שלו הייתה. וזה הסיפור של המאמר הזה.
אבל זה לא סתם אחור, בוא נראה. יש לקשר זה עם המבואר במקום אחר, בעניין אחשוורוש. עכשיו הרבי נכנס פה לעוד טיול קטן. טיול על הבחינות האלה, שהבחינות האלה של השוואה הכללית בעולם הזה. לעולם הוא צודק. יש לקשר זה עם המבואר במקום אחר, בעניין אחשוורוש, והאחשוורוש הוא אחש וראש. כן? אחש וראש, נכון. חש, יש הרבה מדרשים על השם אחשוורוש, מלא, הושחרו פניהם של ישראל, ואחרון, איך זה, שאחרית וראשית שלו, וכולי, ויש מלא מדרשים. זאת אומרת, יש לקשר זה עם המבואר במקום אחר, בעניין אחשוורוש. אחשוורוש הוא אחש וראש. חש הוא מלשון שתיקה, כן? איתים חשות, איתים ממללות, אתם מכירים את הסיפור הזה? בגמרא כתוב על הנבואה של יחזקאל, שעל מה זה חשמל? אז הוא אומר, חשמל זה מל, חש ומל, איתים חשות, שותקות, איתים ממללות, מדברות. זה, כן? אז הוא אומר, מהי חשמל? חולה איתים חשות, איתים ממללות. אז חש, זה עניין של שתיקה. נכון? ראש, החש וראש הראש. אז מסבירים פה ככה. שהחש, זה עניין של שתיקה. שתיקה, הוא אומר שזה למעלה מדיבור, איפה זה כתוב? כתוב ש... יפה, הנה זה כתוב. הדיבור באחד, בשתיקה בכלי. יפה. אבל גם השתיקה היא קודמת לדיבור. זאת אומרת, כשאני שותק, אני גם סוג של דיבור, אבל בלחש, ברחש. כשאתה מדבר, אתה גם שותק לפעמים, אתה יכול להגיד את זה גם ככה. הדרך מילה בסלע שתיקות הבטרי. דשורש הדיבור הוא בחוכמה. שמתי לב שהרבניות מאחרות, באחרונה בצורה כרונית, שזה מאוד מפתיע אותי, דווקא. למה לא? לגלל שהרב מפתיר. היינו בלוויה שבוע, עם מה שהכנה... זה אשר מקבלנו מידם. מה שמתכננים, זה מה שמקבלים. בעזרת השם, שיהיה לילות שם. עדה, בעד בנימין הכהן. תכנן דפוק. טוב, חזרנו. אז הוא אומר שעל דרך מילה בסלע שתיקות הבטרי, כן? שכמו שהדיבור, יש לו, כמו שאמרת, הערך אחד, אבל השתיקה יש, כן, בדיוק. בשורש הדיבור הוא בחוכמה, ושתיקה היא בקטר של מעל חוכמה, אז עוד פעם רואים שאחש, אחש זה מראה על מדרגה היותר נעלית מסדר השתלשלות, וראש זה מראה על ג' קליפות התמיות. דיברנו על זה שבוע שעבר? קראנו את זה, אני חושב. כמה אמר הזל, סייג לחוכמה שתיקה, לסייג לחוכמה סיג מלשון גדר ומקיף, הוא הכתר שלמעלה מהחוכמה, זה ככה הוא מסביר מה זה חש, חש, והוא מסביר, יש מדרש שמסביר שהחשוורוש זה הקדוש ברוך הוא, וכל המגילה, כשאתה קורא את החשוורוש, אתה ממיר אותו, שם השם, שם השם לא מופיע שם, נדדה שלת המלך, זה עניין שהתהפך, אצל הקדוש ברוך הוא, כל ההנהגה שלו התהפכה, היה צריך לישון באותו זמן, כל מיני דברים שאנחנו רואים בתוך המגילה, מי שלומד אותה לעומק ומתחיל להחליף את החשוורוש בקדוש ברוך הוא, פתאום רואה את כל ההשגחה הפרטית, כן? אמרנו שהשם השם לא נכתב שם לא סתם, כאילו זה סיפור עוד יותר נסתר וגדול וגבוה, שהשם השם לא יכל להתלבש בתוך המגילה. זאת אומרת, אתה כלים בעצם. בדיוק. אז הוא אומר, שחרית ואישית שלו, כי כתר הוא לכלל אור הסובב שלמעלה משלשלות, זה אור הסובב כולל אחרית וראשית בשווה אחרית וראשית שלו. צריך להבין, זה בגמרא, איתה דרך השוורוש הוא על שם שהושחרו פניהם של ישראל, רואים משהו הפוך לגמרי עכשיו. עכשיו פתאום רואים בגמרא מדרש הפוך, הושחרו פניהם של ישראל. כן. בימיו, ואיך זה מתאים הפירוש שהחשוורוש הוא מי שאחרית וראשית שלו, פעם אחת אתה אומר שזה מדרגה כזו גדולה שאחרית וראשית שלו, שוויון מוחלט מחוץ לסדר השתלשלות, ופעם שנייה אתה מראה שזה דווקא הכי למטה, הושחרו פניהם של ישראל. העניין הוא, דהי הנותנת, זה מה שהוא מסביר פה עכשיו, כיוון שמצד הסובב שלמעלה משתלשלות, אור וחושך שווים לפניו, כנזכר לאל בסעיפי, כמו שאמרנו קודם, יכולת מדרגות, כן, בכלל אין תפיסת מקום שמה. לכן מבחינת השתיקה החש, תחשוורוש שלמעלה מדיבור, נשתלשל על ידי ריבוי צמצומים, השתיקה שלמטה מדיבור. זאת אומרת, מאותה מדרגה העליונה והעצומה, שמעל זה השתלשלות, יכול פה למטה להיות השתיקה שלמטה. מה זה השתיקה שלמטה? כן? שתיקה של ילד כפות, בקיצור. זה הסיפור. שאלוקות הוא בעלם.
אלם כפשוטו שמעת בגילוי ועד להשתיקה דקרחל לפני גוזזי הנעלם, עם ישראל עמד במצוקה אדירה, זו הייתה גזרה שלא הייתה כמו אף פעם. כן, להשמיד, לאבד, להרוג, היה לא תהיה את כל היהודים, מנער ועד זקן, נשים וטף, הכל היה שם, זה היה ממש גזרה שאי אפשר לחמוק ממנה. הטריק שהוא עשה שם, זה היה טריק לא יאומן, זה לפני הוואטסאפים, לפני המיילים, אתם זוכרים מה הוא עשה שם? רץ, שלח לרצים, תראו מה הוא עשה, הרי אחשוורוש שולט בכל הכיפה שם, נכון? מהודו ועד כוש מסבירים בגמרא שהודו וכוש מדינה אחת ליד השנייה, אז כאילו את כל ההיקף הזה. יפה, אז עכשיו מה הוא עושה? הוא שולח רצים עם פצ'גן, פצ'גן סגור, אתה מבין? וכתוב עליו, כל אחד מקבל את זה, וכתוב, יש עליו תאריך. פצ'גן זה איגרת. כן, בפנים יש עוד מכתב, שאת המכתב הזה פותחים בתאריך הזה, הזה, בשעה ככה וככה. צו המלך, אסור לעשות לפני כן, לא יודעים כלום. ואז מגיע הרגע, שכולם פותחים במכה אחת. אתה לא יכול לחמוק מזה. לפני שהיו וואטסאפים, לפני שהיו מיילים, תפוצת נאטו, ורוסיה, ואוקראינה, כולם ביחד. כולם, בכל העולם מחכה איגרת שצריכה להיפתח ברגע מסוים. זה משהו לא נורמלי, אי אפשר לחמוק מזה. זה היה כזה טירוף שאי אפשר לחמוק, כאילו הוא בנה את זה ככה, ששום יהודי לא יוכל להתחמק. אתם מבינים את הראש של המלא כזה, זה אי אפשר לתאר את זה בכלל. ברוך השם שעשינו קומבינה. המלך, המלך קצת. לא, לא המלך. המן, הרים את האיגרת, אמר לו תחתום פה ופה, ותקדם. אם אני זוכר נכון. אז אמרנו שזה מגיע, זאת אומרת, מהמדרגה הכי נעלית, היא הנותנת הרבי, מהמדרגה הכי נעלית, שמחוץ לסדר השתלשלות יכול להשתלשל פה, בעולם הזה, גם כן את הדברים הכי נוראים. זה מה שהמן עכשיו רוצה להגיע, הוא רוצה למשוך במדרגה של הגורל, שם יש שוויון מוחלט. אין הבדל, אני מפיל גורל, מפיל קוביה, מה אכפת לה, תמיד, מה אכפת לקוביה אם זה אחד או שש, מה נופל? זה לא מעניין אותו בכלל, אין לה שום רגש כלפי הדבר הזה, שום שכל כלפי הדבר הזה. כן, זה מין מכריח כזה. גזרה הוא קרא, זה גזרה. אז הוא אומר, אבל זה יכול מפה להשתלשר גם כן לדבר הכי שלילי שיכול להיות. זה לא רק שהאלוקות אינו מהיר בגילוי, שגם הקליפה מסתרת על אלוקות, קליפת נוגה שנקראת חש. כן, ידעתם שקליפת נוגה נקראת חש? תסתכלו ברחם 71, זה עץ חיים, שער ממתת. הנוגה זה הטוב ורע. נכון, ויכול להיות גם כן ראש. ראש זה ג' קליפות הדמות. מה זאת אומרת? יש ג' קליפות הדמות, זה כתוב בחסידות, באורת תורה, מסביר שם שיש קליפת חש, זה קליפת נוגה, ואחרי זה ג' קליפות הדמות. ככה זה מסודר בעולם, יש קדושה. סביב לה יש קליפת נוגה שיכולה לשחק לכאן ולכאן, ואחרי זה יש ג' קליפות נוגות שלא שייכים עלינו בכלל, לא יכולים היום, היום בכל אופן, לא יכולים להתמודד. אבל זה מה שהוא מסביר, שמהדרגה העצומה הזאת של אחרית וראשית שלו, יכול להגיע גם למצב של הושחרו פניהם של ישראל. יכול להגיע למצב שגם הקליפות, כן, החש, יכול להיות דיבור הכי נעלה, כן, השתיקה שמעל הדיבור, ויכול להיות שתיקה שמתחת לדיבור. יכול להימשך מזה גם דברים שליליים לגמרי, הפוך. זה תלוי במהות של השתיקה? כן, זה פה רק מסביר לך שלפעמים, אנחנו גם רואים את זה בעצם, שבחיים שלנו לפעמים רואים דברים שהם נורא דומים, נורא מזכירים, נורא כאילו יש... מה השורש שלהם? רוצים איזה קשר, ואתה רואה שזה הפוך לגמרי, כאילו הפוך לגמרי. אתה יכול לראות שלדוגמה, עניין של בלבול זהות מינית בעולם הזה, כן? זה יכול להגיע משורשים מאוד מאוד נעלים, מאוד מאוד נעלים, וזה יכול לרדת לפה, למקומות שהם מפך התורה, כל מיני דברים כאלה. אפילו, כל דבר שתתעסק איתו בעולם הזה, מאהבת חיות ועד לא יודע מה, כל דבר שתיגע בו, אתה יכול לראות אותו ככה, ואתה יכול להתהפך לצד שני, ואם רואים דמיון כל כך, זה כל כך קרוב וכל כך הפוך לפעמים, רואים בהרבה דברים, אין לי עכשיו דוגמה בראש, אבל זה יכול להיות הרבה דברים, וזה מה שמסביר פה, כי אם אתה ממשיך מנקודה כזאת גבוהה, אגב בעולם, אנחנו בדור שהכי מבולבל, הכי מבולבל מהרבה בחינות, וזה קשור לנקודה הזאת, שמתחיל להעיר ממקומות כאלה, שכן, כחשיכה, כאורה, ואם אנחנו לא עושים את זה בצורה מתוקנת, אז הזמן הגיע, כן, בעיתה הכי שינה, הזמן של בעיתה כבר מגיע, בעיתה הכי שינה,
בעיטה, אם לא תעשה את זה בעיטה, ייתנו לך בעיטה. אתה שומע, זנקודה, מתחיל לתת לך בעיטה. העולם מתחיל לדרוש את זה, העולם מדריש... אז אנחנו באות זין. יש לומר דעתם על זה שהמן יפיל פור בכדי להגיע לבחינת הגורל שלמעלה מהשתלשלות, אף שאז בימי אחשוורוש גם קודם שיפיל פור הייתה הנהגה מצד שלמעלה מהשתלשלות. לפי שבחינת הגורל הוא למעלה יותר גם מבחינת אחשוורוש, מי שאחרית וראשית שלו. עכשיו שמו, זה חידוש עוד יותר יפה. הוא אומר שגורל זה גם למעלה מהדבר הזה. מעל הבחינה של אחרית וראשית שלו, גם שם הגורל הוא מעל זה. למה? הרבי יסביר פה בעוד זין שגם בתוך, אני באמת אנסה לקצר את העוד זין, אבל הסיפור שהוא מדבר פה, את תישארי אחר כך ואנחנו נעשה זה, אבל בכל אופן, בתוך החשברוש עצמו, בהנהגה של החשברוש עצמו, למרות שמצד אחד הוא עשה, ככה כתוב פה, שהיה באמת מצד אחד הוא עשה מסעודה לכולם, היה לו איזו השוואה כזאת לכולם, חוץ מזה היה לו גם כן דירוג בתוך הסיפור הזה. קודם כל, אחרית וראשית. אחרית וראשית זה התחלה וגבול, זה קצה, זה קצוות. ויש פה איזשהו סוג של הגבלה. למרות שזו המדרגה מאוד מאוד נעלית, כן, או דיבור בו על אור הסובב, וכו' וכו', מעל סדר יש לו שאלות. אז זו הייתה מדרגה עצומה עם שוויון, אבל בתוך, למרות שזה השוויון, עדיין היה שם בפנים, מי שזוכר, אז את הסעודה הוא עשה למי שהגיע עד למדרגה של להיות בחצר המלך, קיבל לחצר המלך, מי שאל, אני יודע מה, לטרקלין, לגן, לפרוסדור, כל אחד היה בפי המדרגות שלו יכל להיכנס פנימה. עדיין היה שם סדר ודירוג בפנים. זה מה שהוא הסביר פה. הוא הסביר פה עכשיו בעוד זין. אתה יודעים מה, כרגיל, כל המילים שלי זה יפה, אבל בפנים יש סדר יותר טוב. להעיר ממה שכתוב, עשה משתה לכל שרה ועבדה, ואחר כך לכל העם הנמצאים בשושן, כן, הוא בא בליקוטי תורה שהגילוי שהיה לכל העם, היה למטה במדרגה מהגילוי שהיה לשרה ועבדה, להוסיף שגם בגילוי שהיה לכל העם, היו כמה וכמה חילוקי דרגות, הראוי לחצר לחצר, הראוי לגינה לגינה, הראוי לביתן לביתן וכו'. יש לומר שמצד בחינת השתלשלות הגילוי הוא רק לשרים ועבדים, וזה שהיה גילוי גם לכל העם, ועד לאלה שרואים רק לחצר, ולפי שהגילוי היה מבחינת אחשוורוש, אחרית וראשית שלו. זאת אומרת, מצד הגילוי הרגיל, אז כאילו הקדוש ברוך הוא מתגלה רק לצדיקים, רק למי שמגיע לו, נכון? לפי זה, אבל בגלל שזה היה המשכה מאחשוורוש, אחרית וראשית שלו, מה שדיברנו קודם כבר מחוץ לסדר השתלשלות, אז כבר היה השפעה לכולם, אבל עדיין היה דירוג בפנים. מצד אחד היה השפעה לכולם כבר, כי זה באמת מדרגה מאוד מאוד נעלית. מכל מקום הגילוי היה, לעם היה למטה מהגילוי לשרה ועבדיו, כן? וגם בהגילוי לעם היו כמה דרגות, כי זה שאחרית וראשית שלו הוא שלגביו אחרית וראשית הם בשווה, אבל בנוגע להגילוי שלו בעולמות, וזה הנקודה שהרבי מדגיש באות הזאת, שעדיין זה לא התגלה ככה בעולמות עד הסוף, כי זה לא מדרגה טוטלית, זה עדיין מדרגה כזאת שכשהיא מגיעה לפה האור הולך ומתמעט עדיין. זה עדיין לא היה בגילוי בשיא העוצמות שלו. אבל בנוגע לגילוי, כן, משל כאן בחילת הגורל, עכשיו חוזרים לגורל. אמרנו שגורל זה מעל החשברוש, מעל החרית וראשית שלו. מה שאין, כן, בבחינת הגורל אין מלכתחילה עניין דראשית ואחרית, דראשית ואחרית. כמובן מזה שהגורל הוא בכלל בשני דברים שווים, כמו שהזכרנו בסעיף ב' בהתחלה, וכמו שהוא בנוגע לעניינים דראשית ואחרית מעלה ומטה. אמרנו ראשית ואחרית זה קצוות, למעלה, למטה, התחלה, הסוף. הדרך זהו בנוגע לקדושה וסתרה אחר, שמצד הדרגה דחשוורוש יש חילוק בין קדוש, קדושה לסתרה אחר. אלא שמצד הרוממות שלו אין זה תופס מקום כל כך, ולכן אפשר להיות יניקה גם לסתרה אחר. כן, אמרנו הוא חש דקליפת נוגה וראש דגימל קליפות נוגה, יכול להיות שם גם כן בתוך הסיפור הזה, עד שתהיה התגברות הסתרה אחר על הקדושה, ושחררו פניהם של ישראל, יכול להיות ממש לצאת מזה גם כן דברים הכי שלילים שיכולים להיות. יש ביטוי כזה בגמרא שכתוב, סממית בידיים תתפס לי בחלי מלך, סממית זה לא סממית שאנחנו מכירים היום, זרמומיה, נכון ככה אומרים עמי? מה זה? ישנת. לא רק,
איך אומרים סממית במרוקאית? זרמומיה. זרמומיה. לא הבנת? לילד אתה, אמרתי לך. אתה לא מרוקאי אמיתי. ככה אמרו לי פעם, אבל לא משנה, סממית שאנחנו מתכוונים פה, זה לא הסממית שאנחנו קוראים לה היום, סממית זה הקביש. ככה המפרשים מסבירים. כן, סממית מדובר הקביש. מה שרוצים להגיד, שלפעמים מצד הרוממות של המלך, הוא לא שם לב כאילו לכל מיני חיות טמאות שמסתובבות בחצר שלו. אמרו שהסממית זה סימן טוב. כן, אבל אנחנו לא מדברים עליה. ומי שאומר את זה, אני לא יודע מאיפה הוא יודע. אבל, נכון, פה הקביש מסמן באמת דבר תמד, דבר בעייתי. אבל בגלל הרוממות של המלך, הוא לא מתייחס לזה, כן. זה מה שרוצה להגיד פה, שמצד המדרגה הנעלית הגדולה הזאת, לפעמים יש כניסה גם כן למקומות הכי שליליים, עד שאפילו בדרך הדבר הזה יכולים להיכנס גם כן ג' קליפות הטמאות. וקיצור, כשביקש המן להשמיד את כל היהודים, היה לו תהיה, הפיל פור הוא הגורל, כיוון שבחינת הגורל אין מלכתחילה חילוק בין קדושה לסתרה אחת. זאת אומרת, הרבי, מה שהוא רצה להגיד לנו באות הזאת, בעצם שזה, אם הסברנו את זה קודם, במילים שלנו, אז תדעו לכם שזה אפילו היה במדרגה שיותר מהמדרגה של אחשוורוש, האחרית וראשית שלו, הוא הלך למדרגת הגורל של מקום כזה, שאין שום תפיסת מקום. שום תפיסת מקום, זה ממש בשוויון מוחלט. אי אפשר לבוא בשום איזה טענה כזאת או אחרת. וזה בעיה באמת, האמת שהוא הכניס לנו לצרה, כביכול. כביכול אם אתה שומע את זה פה, אז יצאת מהחוקים, יצאת מחוקיות של משחק. כאילו מהרגע שהקדוש ברוך הוא, בעצם יש פה עם ישראל ויש פה זה, פתאום אתה, עד עכשיו היה לך אבא אימא. מקום ללא דין ולא דיין. כן, אתה פתאום בחלל, אתה מעובד בחלל, זאת אומרת, אין שוני בינך לבין כל דבר אחר. טוב, וואו, תודה. כן, וזה הביא באמת, הוא לפחות רצה למשוך ממדרגה כזאת, התחת סיפור, לא צחוק. באמת. כן, היה בטח איזה מחשב כמו כולם, אני יודע. כל התמיד הרעים הם גם מחשבים כל מיני כאלה. פעם, כן, הרי הוא עשה את ה... את הזכרת את זה בשיעור שעבר, כשהוא עשה את העמוד 50 ממה, נכון? הוא רוצה להגיע לשער ענון, ככה מסבירים. שער ענון זה המקום הזה שאין בו שום תפיסת מקום. שזה מעל המבטא. נכון, אבל שואלים שאלה, למה הוא חיפש 50? אני לא זוכר איפה זה מוסבר, לדעתי זה מוסבר ב... אני לא זוכר איפה זה מצחיק, יש הסבר כזה באחד הכתובים, יש הסבר ממש, שכאילו אם אתה מחשב את הגובה של הילד הזה, את כל הסרט בני אמן, הם היו תלויים בסדרה, ובדיוק כשהציפורים לא יוכלו מלמטה, אני יודע, החתולים לא יקפצו מלמטה יתפוס, ואתה מחשב את כל הגובה שלהם, כאילו ככה, נראה לי זה מופיע באחד המקומות בגמרא, סודר כל, למה היה צריך 50 ממה? כי זה בדיוק לכל המשפחה, כל הסרט בני אמן, כן, והוא תלויים, שהכלבים לא יצליחו לתפוס מלמטה, והאלה לא יפלו משהו כזה, כאילו יש את הרווחים, זה כולל הרווחים, כאילו, בדיוק הסיפור שלהם ככה שתלויים. מה, למה צריך למרדכי 50 ממה? כאילו, הוא לא כזה גבוה, היה בן אדם אחד, אבל שמסתכל, עכשיו אני קצת מתחיל לדבר איתכם כאילו קצת קדימה, שרואים בעצם שהגורל הזה מלכתחילה, מתחתחילה היה בנוי ככה בשביל להתהפך. כן, מלכתחילה זה היה ככה, וזה בעצם כל הסיפור של המיימר הזה. עד עכשיו דיברנו על כל המדרגות שיש. מדרגה הזאת והזאת והזאת, והגבוהה ביותר היא הגורל. עכשיו הרבי הולך להיכנס לנו לפלונטר יותר רציני. רבי הולך עכשיו הולך איתנו למדרגה בעצם שהיא שוברת את כל הכלים. מפה בעצם מתחיל, אנחנו איזה עוד אנחנו? מאות חטא. מאות חטא, יש לנו בסך הכל עוד שתי אותיות, וצריך להחזיק פה ראש, כי זה האמת, זה מאוד קשה לתפוס את זה. אתה שומע, איך קוראים לך? איך? יוסי. יוסי, תשמע. עכשיו הרבי לוקח אותנו לסיפור שמנצח את כל העסק הזה. הרבי מסביר, אה? פיינשטיין. כן, עכשיו מה הפיינשטיין הזה? זה קוראים לו בחירה. הרבי מסביר שבעצם אנחנו זכינו, בחג הזה, בחג פורים, ובכלל זכינו בכל הטוב שאנחנו פה, זה בזכות דבר שקוראים לו בחירה. מי בחר? קדוש ברוך הוא בחר. אנחנו גם בחרנו, אבל קודם כל הוא התחיל. הוא התחיל. לא, לא, זה... הוא התחיל. באמת, באמת, הבחירה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל התחילה איפה? במתן תורה. שם הייתה הבחירה. לא, שמה נאלצו לבחור.
שמלצו. לא, אני מדבר על הקדוש ברוך הוא שבחר בנו. סליחה. כן? עכשיו, כשאתם תגידו בבוקר מהיום, מודה אני. לא, לא מודה אני. שבחר בנו מכל העמים, מטעם תורתו, תתחילו לחשוב על הבחירה הזאת, לא ב... כן? זה לא בחירה בקלפי, אלא תתחילו לחשוב על זה קצת יותר לעומק על הסיפור הזה. אבל הבחירה, כן? מה זה בחירה? עכשיו הרבי מתחיל לדבר מה זה בחירה. מה זה בחירה חופשית? האמת שהרבי מדבר על זה בהרבה מאמרים בחסידות, ואפילו בצורה קצת יותר קלה להבנה ממה שקורה פה. בשתי האותיות האלה זה קצת קשה לתפוס את זה, ואנחנו ננסה לדבר על זה. בחירה חופשית היא בחירה שהיא חופשית. הפוך לגמרי מה שאנחנו שומעים היום. הסלנג שהיום מדברים איתך, בחירה חופשית, כן? זה שאני רוצה שכל מיני אנשים, אני רוצה שהבן שלי יבחר בצורה חופשית, וזה שיהיה לו את הבחירה החופשית שלו, ואני בים חופשי, ואני בים חופשי, ואני חופשי, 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 והבחירה. אבל זה בכלל שונה לחלוטין. כי בחירה חופשית אומרת, המשמעות של המילה בחירה חופשית אומרת, שהיא חופשית לגמרי מכל הכרח, מכל דבר שמכריח. זאת אומרת שכל מה שתקרא לו משיכה, העדפה, אפילו, כן, לא יודע מה, כל מיני תובנות והכרחים שכליים, כל דבר, בדיוק, כל דבר כזה, הוא בעצם מוציא את הבחירה החופשית מהתוכן שלו, מוציא את כל האופציות החופשית. מתי אתה יכול להגיד שאתה בחירה חופשית ככה? אני לא מכיר כמעט בן אדם שיכול להגיד לעצמו שהוא עשה בחירה חופשית. כי לא חופשית. מה? בחיים הרגילים. היא לא חופשית מכלום. היא לא חופשית מכלום. תמיד יש לך איזשהו עניין. אני מעדיף צהוב ולא כחול. זה העדפה. אני מעדיף עיפרון ולא את, אני מעדיף אופנוע ולא מכונית. אני מעדיף את זה ואני מעדיף את זה ואני רוצה כזאת ואני רוצה אחרת. כל דבר שתכניס פה תמיד יש לך איזה שיקולים ודברים. לפעמים הדברים האלה הם מכריחים אותך ממש. כן, בן אדם לא יכול להתנגד לכל מיני כוחות שפועלים בתוכו. אז להגיע למדרגה של בחירה חופשית, זה מאוד מאוד גבוה. זה מאוד מאוד גבוה. אז קודם כל נתחיל מזה, שהקדוש ברוך הוא, כן, בחר בנו איפה? בהר סיני. שם כתוב גם משהו מעניין, כתוב נכון שכשהוא בחר בנו על הר סיני, נקרא סיני, למה נקרא סיני? כי ירדה שנאה לעולם. כמו שהוא בחר בעם ישראל, באותו זמן הוא גם, איך נקרא לזה, הוא גם החליט שכמו שעם ישראל זה בבחירה חופשית לגמרי, שהקדוש ברוך הוא, אין דבר מכריח, זה א' ב' של ג' ד', כן? כולם יודעים את זה, שאם יש דבר מכריח, אתה הגבלת אותו לגמרי, אם יש מה שמכריח אותו, אז הוא לא בעל, הבחיר, הוא לא בעל בחירה, הוא לא אינסוף, אם יש דבר שמכריח אותו, הוא לא אינסוף, אז חייבים להגיד שהקדוש ברוך הוא, עזבו אותנו רגע בצד, לקדוש ברוך הוא זה בחירה חופשית לגמרי. וכמו שאנחנו חשובים אצלו בצורה, כי הוא בחר בנו, אז זה צורה בלתי מוגבלת, יש חשיבות בלי גבול. עם ישראל חשוב אצלו בלי גבול, בשום הכרח, בשום דבר שמשפיע על הבחירה הזאת. אז ככה גם ירדה שנאה לעולם כלפי כל אומות העולם. אותו דבר גם כן. החוסר חשיבות של אומות העולם בפניו, זה גם בלי גבול. מה? זה הוליד שנאה. הוליד שנאה. כך כתוב, שנאה על שם השנאה. שנאה לא קנאה. זה אותו דבר. כנראה שזה גם קנאה. שנייה, בואו לא נגלוש רגע לזה. אבל מה שחשוב זה שהבחירה של הקדוש ברוך הוא, זה הייתה בחירה כזאת, שעשתה לנו חשיבות כזאת מולו. אני אגיד, כל מילה שאני אומר היא מצמצמת, אבל היא כאילו, היא עשתה לנו חשיבות אינסופית מול הקדוש ברוך הוא, כי זה אינסוף, זה לא מוגבל בשום דבר, בשום צורה, בשום אופן. עכשיו הרבי יסביר, באות חטא, שגם הגורל יש לו עדיין נקודה שהוא לא חופשי לגמרי, הוא לא כמו בחירה. בחירה זה מדרגה שיותר חופשית מאשר גורל. זאת אומרת, על הגורל יש עדיין משהו שיכול לקבוע, זה לא משהו בפני עצמו וזהו באוויר. זה ההפך מהשם שלו, כי גורל הוא בכלל חסר. אז אני אגיד לכם ככה, שני דברים. אחד, גורל זה דבר שאתה בעצם, הרב ידבר על זה במשך, אתה קצת אפתי כלפיו, כאילו אתה שם את עצמך חסר אונים מול, איך קראת לזה גזירה, קראת לזה, כן? כאילו, לא יודע מה לעשות, אני לא יודע, אין לי כלי להתמודד עם הקוס הזאת והקוס הזאת נראות לי אותו דבר, אין לי כלי להתמודד בבחירה הזאת, אני לא יכול להכניס בזה שום אלמנט מצידי, אז אני מביא את הגורל שתפל לי בבעיה הזאת. בבחירה זה משהו אחר, בבחירה בן אדם מביא את עצמו למצב כזה ששום דבר לא תופס אצלו מקום,
וזו מדרגה מאוד מאוד נעלית, והיא אומרת לגרש את כל המפריע, את הרגש, לגרש את השכל, לגרש את כל מה שמכריח אותך בעולם הזה, יש מעט מאוד רגעים כאלה, בלי להיכנס עכשיו לכל הדיון הזה, זה מופיע במסירות נפש, בדרך כלל, זה הפעם היחידה שזה יופיע, זה יופיע אולי בתפילת נעילה של יום כיפור, בטיפה, לכן תראו את כולם רצים לבית כנסת, בלי שהם יודעים להסביר את זה, זה יופיע בברית מילה, גם כן בטיפה, כי זה מופיע, זה, יש לזה גילוי קטן, כי לכן כולם עושים ברית מילה, למרות שבאותו רגע שהם חותכים, הם לא מבינים מה הם עושים, ושנייה אחרי זה הם לא רוצים לראות את המועל הזה אף פעם בחיים שלהם, לא לפני ולא אחרי, אבל הם עושים את זה, כי, והם לא יודעים, הם חייבים לעשות איזה תירוץ בריאותי, או משהו כזה לעצמם, או לא יודע מה, אבל זה מופיע בכמה כלים חיים, במסירות נפש זה מופיע בצורה הכי חזקה, שאז בן אדם שם את עצמו כאילו, הוא לא יודע למה, למה עשיתי את זה? שילוח הכן זה לא קשור לזה, כי יש ציווי כזה. את עושה את זה כי ציוו אותך ככה לעשות. מסירות נפש, שום דבר לא מכריח אותה, רצתי מול האש, לא יודע למה עשיתי את זה, לא הבנתי למה עשיתי את זה, וכו' וכו', פשוט, לא יודע, מהלכתי זה כאילו נבחר מעצמו, אני אפילו לא יודע מה עשיתי שם, אני כאילו לא הייתי שם, הייתי ביטול מוחלט, כן? אז זה פחות או יותר הסיפור הזה של בחירה, אז רגע, אנחנו קצת עושים פה, מתחיל המיונז מהביצה, בוא נראה רגע. והנה, נקראת עוד חטא. זה מצווה שאין לה בעצם מתנגדים. לא, לא, אין פה מצווה בכלל. לא, בסדר, אתה מדבר על פחות. חסר מתנגדים. יש מתנגדים. אתה מזמן אותי ילת בעולם הזה, תסתכל. בוא נקרא רגע את העוד חטא, אנחנו לא קראנו אותם שבוע שעבר, נקרא אותם עכשיו, הגענו עכשיו לעוד חטא. והנה, כמו שהגורל הוא למעלה מהשכל ולמעלה גם מהרצון, על דרך זה הוא בנוגע לבחירה, שהוא למעלה משכל ולמעלה גם מרצון, כמו שהסברנו עכשיו, בחירה זה דבר שגם הוא נמצא במדרגה הזאת, לא שכל, לא רצון, לא שום דבר יכול להכריח אותו. וכאשר שכלו מחייב שדבר זה ראוי לבחור בו, וגם כשהוא רוצה באיזה דבר, כלומר, יש לו רצון שלמעלה מהשכל, הרי הוא מוכרח בזה, ואיזו בחירה חופשית. אז גם גורל וגם בחירה עד עכשיו הבנו שהם גם מעל השכל וגם מעל הרצון. שניהם כבר נמצאים באותה מדרגה קודם כל. ואמיתית עניין הבחירה הוא כשהבחירה שלו היא לא מצד השכל וגם לא מצד הרצון. אלא שכך בוחר בבחירתו החופשית. זה שהסברנו קצת קודם מה זה בחירה חופשית. והחילוק בין גורל ובחירה הוא, כשהאדם עושה גורל הוא מחליט, כמו שיפול הגורל כן יהיה רצונו, הרצון שלו הוא לא מצד האדם, אלא מפני שכך נפל הגורל. ותראו מה הדגש פה למילה בהמשך השורה, הדגש פה למילה האדם, והבחירה היא שאדם הוא הבוחר. אז מה ההבדל קודם כל בין גורל, קודם כל ההבדל הראשון בין גורל לבין בחירה, שגורל זה משהו חיצוני שנופל עליך, אתה חסר אונים מולו, אתה חסר אונים מולו, אתה כמו, כן, אתה, ולעומת זה בחירה, אתה מביא את עצמך למציאות הזאת. זה העבודה שלך להביא את עצמך למדרגה כזאת שאתה שווה לגמרי, אתה חופשי, אתה רדיקל חופשי בעולם, אתה עושה מה שאתה רוצה. אז רגע, זה גורל? אה? אז אנחנו חופשות כמו גורל? עד עכשיו כן, חכי. נכון, עד עכשיו הם באותה מדרגה, בואי נראה מעלה. אבל לא, כבר פה כבר הסביר לך שיש מדרגה יותר עד מזה, כי גורל זה מה שמגיע, מכריח אותך. יש מישהו שמכריח אותך שזה יהיה זה ולא זה. ובחייה חופשית, למרות שזה הכרח כזה הכי עדין שיכול להיות, כאילו הוא לא תופס מקום עצמו, אבל הנה זה מכריח. ובבחירה חופשית אמיתית, שום דבר לא מכריח אותך. אז אני הגורל, אני בוחרת הגורל. אבל את יותר מהגורל. כן, אבל זאת אומרת שאני בוחרת. כי הגורל... רגע, את לא בוחרת, אני אסביר לך את המילה אחת שחסרה לך פה. והוא פשוט מקדימה את כמה שורות, וזה חבל. אבל לא חבל, אבל כאילו, נלך לפי את זה, הוא אומר, את מכריחה את הגורל. את יכולה לגרום, כאילו, לגורל? להכריח את הגורל, לא להכריח, תגידי לבחור בין שלום להשפיע, ובין שלום. את יכולה להשפיע על הגורל, כאילו. כן, זה מה שאתה רוצה. זה הכוונה. ובחירה היא שהאדם הוא הבוחר, ומזה מובן, הבחירה היא למעלה מגורל. דגורל הוא הדרגה בנפש שהיא מוגדרת ומוכרחת, זאת אומרת, יש שם עדיין נקודה מוכרחת, בזה ששני הדברים הם שווים לגבה.
ועניין הבחירה הוא שאינו מוגדר, אסביר אותו, מה זה גורל? גורל זה שזה מוכרח שזה שווה, יש פה כבר דבר מוכרח, יש פה נקודה שהיא מוכרחת, יש פה איזה נקודה שהיא מוכרחת, ואם אתה אומר שיש משהו כזה שהוא מוכרח, אפילו שהוא מאוד מאוד עדין, אז סימן שזה לא בחירה חופשית, בחירה חופשית לא מוכרח כלום, קשה לנו לחשוב את המחשבות האלה, למה? כי אנחנו לא נמצאים בסיטואציה הזאת כמעט בחיים שלנו, זה מאוד מאוד נדיר, אבל זה קיים. מצד מה זה קיים? הקדוש ברוך הוא בחר בנו בהר סיני. אתה בחרתנו, כן? מה אנחנו אומרים בבוקר? לפני שאומרים דברי תורה, הדבר הראשון שאתה אומר זה, זה ברכת התורה, נכון? אשר בחר בנו מכל העמים נתנו את תורתו, לפני שאתה אומר לתורה אותו דבר. ברוך אתה השם, נותן התורה, זה הברכה, של בחירה, אתה מזכיר את העניין שקדוש ברוך הוא בחר בנו, לפני שאתה עולה לתורה אתה אומר על בחירה, ואחרי שאתה עולה לתורה אתה אומר בחירה, אתה מזכיר כל הזמן את זה שהוא בחר, מה זה הבחירה הזאת? אז זה הסיפור הזה בעצם. אין אולי. כשאנחנו לא בוחרים, אז אנחנו בוחרים. מה? לא, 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 זה לא עכשיו, זה לא סמדר שיר, הנקודה פה, אתה שומע? סמדי, תשמע, הנקודה פה, לא, זה נקודה, זה לא כאילו, זה לא, זה לא, זה לא שאנחנו בוחרים דווקא שם. לא, זה גם לא, אתה מה שאתה נותן עכשיו תירוץ לכל העצלנים. לא משנה, אבל זה לא קורה ככה, זה לא קורה בעצמו. זה קורה, זה דבר מיוחד מאוד, הוא אומר פה, הבחירה היא שהאדם הוא הבוחר. נכון. עכשיו, ואיך אתה בוחר? אתה בוחר, בוא נגיד ככה, אני אגיד, אני אשנה את המילה בוחר עכשיו. יהיה לנו יותר קל להגיד, שהאדם הופך את עצמו להיות בלי שום הכרח, כמו הקדוש ברוך הוא, שהאדם נהיה בלי שום הכרחה, הבנת? הקדוש ברוך הוא בלי הכרחה, אז אנחנו מבינים, קל לנו לדבר עליו ככה, אבל מתי אתה היית לו בלי הכרחה, בלי שמשהו יכריח אותך, לבחור ככה או אחר, מתי היה לך כזה סיטואציה? אני לא יודע שזה לא הגורל. שנייה רגע, שנייה רגע, כי אתה, נכון, זה לא הגורל, כי הגורל זה דבר שמכריח אותך, אז אם היית בסיטואציה שהיית חייב, היית חייב בגלל שככה נפל עליך, או ככה היה הגורל שלך, כמו שאתה מאמין, אז אתה היית מוכרח, אז זה לא היית בבחירה חופשית. בבחירה חופשית זה שלא היית מוכרח כלום. כמה יש לנו כזה בעולם? אני לא יודע. רק אני אומר לכם שיש את הבחינה הזאת. חכו, אנחנו נדבר עכשיו, כי עם ישראל פעל את זה. אנחנו קוראים לפורים על שם הגורל. על איזה גורל אנחנו קוראים? על שם הגורל שאנחנו הכרחנו אותו. מה היה שם בפורים? כל ילדי ישראל וכל עם ישראל אמר, הרי אם אמרו להם שאם ימירו את דתם לא יקרה להם שום דבר. ועם ישראל אמר שהוא הולך עם מרדכי אם לחיים ואם למוות. במשך שנה שלמה, האדמו"ר הזקן כותב משהו מופלא שאף אחד אחר לא כותב. הוא כותב שעם ישראל לא היה לו הרהור, הרהור של כפירה, לאף אחד מעם ישראל הרהור של כפירה במשך שנה שלמה. אז שואלים על זה שאלה, איך יכול להיות שיש מישהו שיכול להעיד על הרהור, של כל נשמות ישראל במשך שנה שלמה, אז זה רואה שאדמור הזקן, בגלל שהוא ראש בני ישראל, כן, שכמו משה רבנו של אותו הדור, שיש כזה, יש כזה נשמה כללית יכולה להעיד. אבל זה לא משהו שנכפה עליהם, שלא יהיה להם שמירות. לא, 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 זה בדיוק הנקודה פה. אני יודעת שזה נכפה. אם זה נכפה, זה לא מסירות נפש. אם זה נכפה, זה לא בחירה חופשית ולא מסירות נפש. בוא נקרא בפה. אז זאת ההכחה של מסירות נפש. ויש לומר לבחירה, ישנם שני עניינים. דרגה עד נפש שלמעלה משכל, שלגבה שני הגברים הם בשווה, דרגת הגורל. וזה שהוא בוחר, ועכשיו הדבר השני, וזה שהוא בוחר כמו שרוצה. אגב ששני הדברים שווים לגביו. הוא בא מעצם הנפש, כן? זה באמת, גם פה הדברים שווים בפניו. אין שום הבדל מבחינתו, כי הוא לא מוכרח בכלום. אבל זה שהוא, כל הנקודה שלו זה שהוא לא מוכרח בכלום. וזה בא מצדו, הוא מביא את עצמו למדרגה, שהוא לא מוכרח, שהוא אין לו שום הכרח. והידי הבחירה, ההמשכה, העצם, שמעתם? מאיפה זה מגיע הבחירה הזאת? זה מעצמותו התברך, הקדוש ברוך הוא יכול לבחור כי הוא עצמותו התברך, אופה, אף להיפרון, מההתרגשות. תודה. זה נותן תקווה. ושנייה רגע. והדבר הזה גם מושרש, אנחנו מושרשים, כן? עצמותו מושרשת אצלנו, יש לנו חלק אלוקם ממעל ממש. מצד הבחינה הזאת, גם אנחנו יכולים להגיע למדרגה של בחירה. בוא נקרא בפנים.
והמשכה מעצם לדרגה דגורל, הדרגה שלגבי שני הדברים משווה, גם הגורל, אגב שמצד עצמו אפשר להיות בשני אופנים, הוא כפי הבחירה, זאת אומרת, זה יכול להפוך אותו להיות כפי הבחירה, ועל דרך מה שכתוב, אתה תומך גורלי, דוד המלך כותב, אתה תומך גורלי, אתה תומך את הגורל שלי, כאילו אתה משפיע על הגורל, שהקדוש ברוך הוא תומך את הגורל שיהיה כפי בחירת העצמות, וזהו מה שכתוב, יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב גומר, כן? הוא מסביר פה שאת התרגום, זה יעקב כתיב, יעקב חבל נחלתו, ותרגם מונקלוס יעקב, אדב אך סנטי, זה אדב הוא גורל, אז במילים אחרות, יעקב גורל נחלתו, ככה כתוב פה, כן? ועניין יבחר גומר את גאון יעקב, הוא שגם בדרגת הגורל שלמעלה משתלשלות, שהכל שווים שם, הבחירה היא בישראל דווקא. זאת אומרת, שאם אפשר להגיד ככה, שאם אני, שבגלל שהקדוש ברוך הוא לא מוכרח בשום דבר, כן? ואנחנו, החשיבות שלנו לפניו, היא חשיבות בלי גבול, הוא בחר בנו בבחירה חופשית, בחירה חופשית לחלוטין, שום דבר שיכול להכריח אותו, אז המדרגה הזאת יכולה להשפיע, היא משפיעה גם כדי שהגורל יפעל לפי הבחירה הזאת, כי הגורל מדרגה יותר נמוכה מהדבר. והסיפור הוא בעצם שעם ישראל, עם ישראל גרם, גרם לגילוי של המדרגה הזאת. זה מה שעם ישראל עשה, הוא גרם, הוא גרם לקדוש ברוך הוא להתגלות במדרגה הזאת. איך הוא עשה את זה? הוא גם עשה, הוא עשה את הבחירה מצד עצמו. כתוב, אתה בחרתנו, אבל כתוב גם כשאנחנו בחרנו בו, ובנו בחרת מכל העמים, ככה כתוב, ואני לא זוכר עכשיו את הלשון, שעם ישראל בוחר בקדוש ברוך הוא, לא ברח לי עכשיו הלשון, אבל גם אנחנו בחרנו בו, ושעם ישראל עושה את הצד הזה עם מרדכי יהודי, ומוסר את הנפש שלו במשך שנה שלמה, הוא הביא את עצמו למדרגה, מה זה מסירות נפש? מדרגה לא מוכרחת, שום דבר לא מכריח אותם, וזה גורם לקדוש ברוך הוא לפעול מהמדרגה שלו, מבחינת הבחירה, מצד הבחירה הבלתי מוכרחת, ולהשפיע על מדרגה יותר נמוכה מן הגורל שיפעל ויהיה כפי שזה, כפי שזה לא מוכרח, והגורל הזה נפל מסודר, זה מה שאמן הרשע לא ידע. נכון, אנחנו רוצים שתהיה גם בגילוי, וזה הנס שהיה פה בפורים, הנס שהיה בפורים שזה בא לידי גילוי הסיפור. בהתחלה אמרת גורל, אני רגע אמרת רגע, יש מצב שאין שליטה באזור מסוים, ולמד מסוים. לא, וזהו, על כן קראו לימים אלו פורים על שם הפור, שנפילת הגורל למעלה הייתה כפי כוונת ובחירת העצמות. זה הפור שאנחנו שמחים בו. איזה פור אנחנו שמחים בו? כזה... שלנו יש את הכוח באמת להיות בגורל הגורל שלנו. שנייה. לידי המסירות נפש די ישראל במשך השנה, עניין המסירות נפש הוא מעצם הנשמה. עוד פעם רגע, אני קצת, עדיף שנקרא את זה לאט לאט, עוד ת' וזהו על כן, קראו לימים האלה פורים, איך עושים על רמקול אחי, שכולנו נשמע? וזהו על כן, קראו לימים האלה פורים, על שם הפור, שנפילת הגורל למעלה, הייתה כפי כוונת ובחירת העצמות, דאגם שאח עשיו ליעקב, מכל מקום ואוהב את יעקב ואת עשיו סנתי, ספר מלאכי, ועל ידי המסירות נפש די ישראל במשך כל השנה, ראיתם? זה נפעל על ידי ישראל, המסירות נפש כל השנה, לעניין המסירות נפש הוא מעצם הנשמה, היינו מצד הבחירה, לעצם הנשמה בעצמות, עצם נשמה היא בוחרת בעצמות, כאילו, מבקשים לך לשחרר, לשחרר את המגנט, אל תפריע למגנט להידבק בו, שומע אילן, יש לך מגנט, יש לך חלק אלוקי מה שהוא רוצה להידבק, קריפטונייט של איך קוראים לו? של הוא רוצה לחזור למקור, הוא רוצה להימשך, הוא נמשך. אבל אם יש לו נטייה לעצמות למקור, אז איך יש עצמות? כי מה? זה לא גורל, זה מעל הגורל. זה מעל. אתה יכול לקבוע את הגורל שלך בלי שאתה מוכרח. אבל אם אתה כאילו נמשך לעצמות, אז לא מוכרח. נכון, אבל עצם העובדה, עצם העובדה ש... לא, להביא את עצמך למדרגה כזאת, שכל מה שמתגלה אצלך זה עצמות, זה טוב, זה הבחירה שלך, להביא את עצמך, זה מחתיכת עבודה,
שלא קורה בכלל בחיים שלנו, אולי פעם אחת בחיים תזכרי איזה רגע כזה שקרה לך בחיים. באמת אומר שרק טוב. אולי יותר, אבל לא משנה. יכול להיות שזה קורה לנו במינונים קטנים כל הזמן בחיים. אבל... לא מרגישים את זה באופן היום. נכון. כתוב, וקיבל היהודים. יש מאמר שלם, לא ניכנס לזה עכשיו, רק בנקודה אני אגיד את זה. קיבל היהודים את אשר החלו לעשות. מה זה קיבל? מסבירים. כל המפרשים מסבירים שבמתן תורה הם רק החלו לעשות. הם במתן תורה הם קיבלו את הדרגות, קיבלו קומתה, עמדו יפה, אמרו אנחנו מוכנים למות על קידוש השם, כן? וקיבלו על עצמם את המצווה של לעשות קריאת שמע, כן? בתור הכנה, בהכנה שמוכנים למות, לקדש שם שמע, איך זה נקרא? למות על קידוש השם, נכון? זה עניין של שמע ישראל. מכל הדבר הזה קרה, שמה, נעשה ונשמע, וקבלה, קבלה, אבל מה רק קיבלו? מתי? זאת אומרת, זה היה רק שהחלו לעשות. זה שאתה קיבלת דרגות, עברת מסלול, והיית נפלא באימונים, והיית חבר נפלא, וקיבלת בסוציומטרים 100, תענוג, אבל לא ראינו אותך אף פעם באש. ובפורים, בפורים, הם עמדו תחת אש, היה גזרה להשמיד, לעבוד, כמו שהסברת לכם עכשיו, איזה גזרה מטורפת זאת הייתה. עם מכתבים כאלה, וחתכת, היה שם פלטפורמה, עד היום לא המציאו כזה דבר. לא שמעתי עד היום כל הטכנולוגיה של היום, שכולם יכולים לקבל הודעה, כל העולם במכה אחת, עם גזר דין של מלך שמחזיק את כולם קצר. אין דבר כזה עד היום. תחשבו מה קרה שם אז. עם ישראל היה הפקר, אתם יודעים מה זה הפקר? הוא היה כלום. באפצ'י יכלו לגמור, היה לו יהיה את כל היהודים, ולא היה, אתה יודע, פה אתה שומע יהודי אוקראינה בצרה, יש לך יהודי פה, יהודי שם, יהודי פה במצב טוב, תמיד יש כאילו צדקת פזרונם, פרזונם, שיש בו חופזר אותנו בין כל האומות, יש לנו כל הזמן איזה בלנס כזה, שם זה היה כולם, זה משהו מטורף. עם ישראל היה הפקר, והיה להם מסירות נפש שנה שלמה, החזיקו עם מרדכי היהודי עד הקצה, אמרו אנחנו איתך לחיים ולמוות. וזהו, כן קראו לימים אלו פורים על שם הפור של נפילת הגורל למעלה הייתה, כפי כוונת ובחינת העצמות, קראנו את זה כבר לפני רגע, דאגם שאח אסב ליעקב מכל מקום, ואוהב את יעקב ואת אסב סנטי. זה על ידי המסירות נפש לישראל במשך כל השנה. דה עניין מסירות נפש הוא מעצם הנשמה, היינו מצד הבחירה, דה עצם הנשמה בעצמות, כן? נתנו לדרור סוף סוף לעצם הנשמה, להידבק בעצמות. העבודה שלנו היא לתת לזה, לשחרר את המגנט. על ידי זה נמשך ונתגלה בחירת העצמות בישראל. בגלל שאנחנו פעלנו את זה, אז התגלה בחירת העצמות בישראל. מה זה התגלה? זה החידוש פה, שזה התגלה. תמיד יש את זה. זה לעולם קיים, אבל זה לא מתגלה תמיד. לפעמים זה יכול להגיע עד למצב שהושחרו בניהם של ישראל. זה יכול להגיע למצבים איומים שראינו בהיסטוריה של עם ישראל הרבה סיטואציות לא נראות. הושחרו כנראה, התכסו. זאת אומרת, היה פה איזה סוג של איזה כיסוי. צריך ליצור פה את ההתגלות. והידי זה נמשך בחירת העצמות בישראל, והידי זה גם הגורל דלמעלה היה של היהודים היה, יהיה, אורה ושמחה וששון ועיקר, ואת המן ואת בניו יתלו על העץ. ומדייק הכתוב הפור בהי הידיעה, שכאי על הפור שהפיל המן, כנזכר לי בסעיפי, כי על ידי הנס לפורים נתגלה שגם הפור שהפיל המן היה מלכתחילה בשביל הגילוי בבחירת העצמות בישראל. כמו שאמרתי לכם, את העמוד הוא דאג שיהיה בדיוק רווח, יהיה כלב, רווח, כן, לכל אחד הילדים שלו, שיהיה מסודר לכולם. אז מה התגלה? פשוט על ידי הדבר הזה התגלה, נכון, פשוט זה בא לידי גילוי. תמיד יש את בחירת העצמות בישראל. תמיד, תמיד, אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, והוא החשיבות אצלו היא בלי גבול. באותו אופן, הגוי הוא גם כן, הוא לא תופס מקום אצלו בלי גבול. אבל זה לא תמיד בא לידי גילוי. זה מה שהוא מסביר פה. וזהו שנפל הפור, מבחינת העצמות ישראל, וזהו שנפל הפור בחודש אדר, חודש שבו נולד משיח של ישראל, כי נפילת הפור מלכתחילה הייתה בכדי שהתגלה שגם הפור עצמו, אף שיש בו מקום לשני הצדדים, ויתירה מזה שבחיצוניות היה נראה שהפור הוא לטובתו של המן, ועד שהייתה הגזרה, הפנימיות של הפור היה גם מלכתחילה כפי בחירת העצמות. ואהב את יעקב ואת עשיו שנאתי. זה רק בא לידי גילוי, ועל דרך זה הוא בנוגע לעץ אשר הכינו. לא לעצמו. בדיוק מה שאמרנו. הכין לא, מי זה לא, זה לעצמו. דעתם שעשה עץ גבוה, 50 אמרו, כי רצה להגיע לשער הנון שלמעלה משתלשלות, ששם הוא כחשיכה כאורה.
והנס דפורים היה שגם מצד הדרגה דלמעלה משתלשלות גורל, שער הנון, תלו את המן על העץ, ואז נתגלה שגם זה שיכין את העץ מלכתחילה היה לא לעצמו. וזהו העניין פורים, שבימי הפורים בכל שנה ושנה נמשך שגם בדרגת הפור של למעלה משתלשלות יהיה, יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב, גומר, ומחו המחה את זכר המלא גומר, לגאולה השלמה בקרוב ממש. ונזכיר שאחרי המאמר הזה, זה בדיוק אחרי הסיפור של אור האור, מי שלא היה פה בהתחלה, אז הרבי הפך את, הרי, אתם יודעים מה, בוא נספר הסיפור הזה, אנחנו כבר בחוץ לזמן ממילא, מי שרוצה ילך הביתה לישון, אבל היה סיפור כזה, אני חוזר על זה עוד פעם, מי שמע, זה היה בהתוועדות פורים תפשינו את ג' ש... לא, והרבי, הרבי עשה, זה הכל מוקלט, שרה. יש, הרבי פתאום סיפר סיפור על אדמו"ר, תקופה של אדמו"ר הרש"ב, תקופה של מהפכה שהייתה ברוסיה, והייתה מפלתו של הקיסר, והיו בחירות ברוסיה. ואדמו"ר הרש"ב רצה שיבחרו ספציפית באחד האנשים, בגלל שהוא חשב שהוא טוב יותר ליהודי, ולא יודע באיזה סיבות שהיו לו, ואותו חסיד שהרבי מספר באמצע ההתוועדות, הרבי מספר סיפור על החסיד הזה, פתאום באמצע שום מקום, זה היה סיפור על החסיד של אדמו"ר הרש"ב, שהוא לא הביא בפוליטיקה שום דבר, הוא לא היה לו שום השגה בעולם הזה, אבל בגלל שהאדמו"ר הרש"ב אמר לעשות ככה, אז הוא הלך לטבול במקווה, הוא שם גרטל והלך לקלפי, ושם פתק, וכשהוא יצא מהקלפי הוא ראה המון אנשים עומדים וצועקים, הורה, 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 שזה יעני הורי ברוסית, כנראה, שהיה אז, זה יהיה קריאות עידוד כנראה לאחד הצדדים, אבל הוא באוזניים שלו שמע, הוא רע, הוא רע, הוא רע, הוא רע, יעני, he's bad, ואז, והרבי מספר את כל הסיפור הזה בצדדות, הוא עושה ככה עם הידיים שלו צורה משולשת, יש שם, מסתכל, יש שם שיחת הגאולה, זה מופיע התמונה הזאת שם, יש תמונה של זה. למה ככה? לא יודע למה, הבונים החופשיים. אתה רואה את התמונה? תביא את התמונה? אתה רואה את התמונה? זה, סתכל. סתכל מקדימה את התמונה, אתה רואה אותה? אז יש תמונה, מישהו צילם את זה. תשי"ג, באמצע התוועדות פורים, הרבי עושה ככה, ומיד אחרי שהוא מסיים את הדבר הזה, את הסיפור הזה, הוא מתחיל לספר, להגיד את המאמר הזה, מאמר שני באותו לילה, שזה לא היה דבר כזה אף פעם, הרבי אומר שתי מאמרים באותו לילה, והוא אומר את המאמר שלמדנו עכשיו, ובתום המאמר הזה, אחר כך, זאת אומרת, יום אחרי פורים, או יומיים, מתי שהתחילה לצאת הידיעה, שסטלין מת, עשו קשר מתי זה קרה, כן? והבינו שזה קרה, אבל כל זה קרה מתי? זה קרה כשהייתה גזרה נוראית על כל יהודי רוסיה, כמעט דומה לגזרה של המן הרשע. היה, זה נקרא אז, קראו לזה, של הרופאים, איך זה נקרא? עלילת הרופאים, כל הכבוד. קראו לזה עלילת הרופאים, שהרוסים אז שימו את ה10 רופאים יהודים, שהיו רופאים בכירים, שהם רצו כאילו לפגוע בכל ראשי הצבא הרוסי, להרעיל אותם או משהו כזה, הם היו רופאים חשובים, ואז התחילו העיתונים להפיץ את הכתבות בצורה מסודרת, זה היה כאילו פרופגנדה מסודרת של הממשל, בשביל לפגוע בכל היהודים. וסטלין, יימח שמו ושם זכרו, מה שהוא תכנן לעשות, זה, קודם כל זה היה כבר אנטישמיות, נוטפת מהניבים של של כולם, רצו לאכול כל מי שיהודי, היה תקופה קשה מאוד ליהודים, מי שעבר את הדבר הזה, זה היה הרגע הכי קשה, אני חושב, זה הזמן הכי קשה, בתקופה של הסטליניסטים, זה הרגע הכי קשה, וסטלין בטובו, כן, הוא רצה לעזור ליהודים שלא יפגעו בהם, והוא הכין להם אשלונים, רכבות ומסעיות וזה, להוציאו יחיד מקום ל-40,000 יהודים כבר לכיוון ערבות סיביר או שכזה, כבר היה עם אחד לפני כן שהוא עשה לו את זה, זה עם שלא בא לו טוב בעין לפני כן, כבר זה היה לו הוכחות שהוא מכיר את העבודה, והכינו בקיצור את כולם לכיוון גירוש, גידור, סידור ואחרי זה להשמדה, וזה היה הסיפור שם. וזה נקרא עליית הרופאים, תקראו את זה עליית הרופאים, זה משהו לא נורמלי. ויהודי לא יכל ללכת ברחוב אז. זה היה פחד פחדים, זה היה אי אפשר, מציאות בלתי אפשרית כבר לכולם. ומהסיפור הזה, שנייה, ומהסיפור הזה, לא יודע. לא יודע, זה לא בשיעור הזה.
איסורים זה לא משהו הזה. ואז שם קרה הסיפור הזה והמהפך, וימח שמו בזכרו הלך כפות. אז הגורל כנראה היה כבר מסודר לפני כן, רק שהיה צריך להעיר אותו, לגאות אותו כמו שצריך, וחסידים מייחסים את זה לרבי. את הדבר הזה, את ה... כן? את ה... לא יודע מה הוא קיבל שם, איזה התקף לב או משהו כזה, זה היה באותו זמן, כאילו... אז חסידים מייחסים את הסיפור הזה. 1950 כן, אותו דבר. ויש אגב כמה וכמה סיפורים כאלה. חבר'ה שנהיה בריאים, שם פורים שמח, מי שרוצה, אז מלוקת ה' מאמר, על כן קראו לימים אלה פורים. חזק וברוך לכולם, שם כבר גדול. יוסי, תן שם איזה משיכה קטנה לזה. תודה.